שלום לצבע הצהוב. כתבה ריקי זקן. שלום, שלום לצבע הצהוב. הנה שמש צהובה במרום, אמרו לשמש שלום. הנה בננה צהובה, הבננה שמחה היום, אמרו לבננה שלום. הנה אננס טוב, אננס צהוב. לימון צהוב, ראו, שלום ללימון, אמרו. דבורה צהובה על פרח בשדה, מצאה מקום, אמרו לדבורה שלום. דבש צהוב, דבורה מייצרת, בכוורת. הנה חיוך צהוב וטוב, אומר שלום שלום לצבע הצהוב. שלום לצבע הירוק. כתבה ריקי זקן. שלום, שלום לצבע הירוק. הנה מלפפון ירוק, רוקד היום, אמרו למלפפון שלום. אגס ירוק, שמח היום, אמרו לאגס שלום. צפרדיה ירוקה, ראו, שלום לצפרדיה, אמרו. צמרת ירוקה, ראו, שלום לצמרת, אמרו. הנה חיוך ירוק מתוק. אומר שלום שלום לצבע הירוק.
שלום לצבע הכתום. כתבה ריקי זקן. שלום, שלום לצבע הכתום. הנה תפוז כתום, אמרו לתפוז שלום. הנה דלת, חיוך לה, כתום, אמרו לדלת שלום. הנה רוקד ברון, אפרסמון, אפרסמון כתום, אמרו לו שלום. קלמנטינה כתומה, ראו, שלום לקלמנטינה, אמרו. הנה גבר כתום, אמרו לגבר שלום. המשמש כתום, אמרו למשמש שלום. הנה חיוך כתום, אומר שלום שלום לצבע הכתום. הצבע הכתום אומר שלום. שלום לצבע האדום. כתבה ריקי זקן. שלום, שלום לצבע האדום. הנה תות אדום, אמרו לתות שלום. הנה עגבניה, חיוך לה, אדום, אמרו לה עגבניה שלום. כלנית אדומה, ראו, שלום לכלנית, אמרו. הנה רוקד לו ברון, הרימון, רימון אדום, אמרו לו שלום. הנה אבטיח אדום, אמרו לה אבטיח שלום. הנה תפוח אדום, אמרו לה תפוח שלום. הנה חיוך אדום, אומר שלום, שלום, לצבע האדום. הצבע האדום, אומר שלום.
תודה, אנחנו משפחה גדולה. כתבה ריקד וקן. תודה, כי יחד אנחנו משפחה אחת גדולה ומחבקת שאת כולנו מקרבת. יד ביד במעגל שיגדל ויגדל. תודה, כי קרבנו לבבות ברגעים של שמחה וברגעים של פחות. תודה, אח יקר. תודה לך, אחות. תודה עם לב לכל מי שאוהב. אהבה חוזרת אליך וממך. אהבה עם צחוק עולה על חץ, נוסעת רחוק. עלה על החץ גם אתה, כי אין כמו להמריא איתה. ואל תשכח לחזור ולספר איך הוספת עוד חבר.